אדם שיתבונן מה גורם לו לעצבות במהלך החיים, מה גורם לאנשים להיות עצובים, שהם מצפים לדברים מסוימים ורואים תוצאה אחרת, אז מגיעים לאכזבה. אבל כשאדם אומר לעצמו, אין לי שום ציפיות מהעולם הזה, אני עושה את ההשתדלות שלי, צריך לחיות טוב, אז אני משתדל שיהיה לי פרנסה, דירה, משתדל שיהיה דירה, אבל אני יודע שזה לא התכלית, זה לא המטרה. גם אם הדירה לא תהיה כמו שרציתי, רציתי ארבעה, יש שלושה, יש שני חדרים, גם זה בסדר. מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי זה טוב לתיקון שלי. אז אני עושה את ההשתדלות, אבל אם זה לא הלך, אז בסדר, העולם הזה עריי. אדם כזה הוא חי תמיד בשמחה. לכן מי ששם לב, איזה חג הכי שמח שיש לנו ביהדות, שעל החג הזה אומרת התורה ושמחת בחגיך יותר מכל החגים האחרים, חג הסוכות. וזה פלא. סוכות היה אמור להיות החג הכי לא שמח. פסח למשל, הגיוני שזה יהיה חג הכי שמח. אתה יושב ליד השולחן, בני חורין, יצאנו ממצרים. יש מצווה בהלכה להוציא את הכלים הכי יפים, יש לך כלי כסף, שים אותם על השולחן. איזה מערכת כלים הכי יפה שיש לכבוד פסח, שיהיה כשר לפסח, שים אותה על השולחן. תפאר את השולחן, תלבש בגדים יפים, יש כאלה מקפידים עם קרית רקומה להישען עליה, מסבים כבני מלכים. לכאורה זה היה צריך להיות החג השמח. סוכות זה חג שאנשים שיש להם בית יפה מסודר, הולכים גרים בצריף מתחת ענפים, זה צריך להיות החג השמח. אבל התשובה היא, דווקא אדם שמבין שהעולם הזה עריי, כמו הסוכה, הוא באמת אדם שמח. כי אדם כזה לא עושה עניין מכל דבר. הוא אמר לי, נפגעתי, יש אנשים על פגיעה ועל עלבון שבן אדם אמר, הבן אדם ננעל לשבוע, אי אפשר לדבר איתו. נכנס לעצבות, כי הוא אמר לי, היא אמרה. אבל אדם שאומר לעצמו, מה העיקר בחיים? שאנשים יגידו עליי, או שאני אמצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא? אז אמרו עליי שאני לא יפה, אמרו שאני שמן, אמרו שאני רזה, אמרו, אז אמרו. אבל אני לא חי בשביל אנשים. אדם שחי בשביל אנשים, כלומר הוא חי כשתמיד המחשבות שלו מה חושבים עליי, זה אדם שבלי להרגיש הוא עבד לבני אדם. במקום שיהיה עבד של אלוקים, הוא נעשה משועבד לבני אדם. תמיד במעקב, מה האופנה שעכשיו הולכת? מחליף את הבגדים. יש לו בגדים יפים, קנה עכשיו משקפיים. לא, אבל עכשיו המשקפיים האלה יצאו מהאופנה. אז צריך לקנות משקפיים אחרות. ומה חושבים, ומה יגידו, ואיזה רכב יש לי, ואיך הסלון שלי נראה. זה שעיבוד, אדם כזה משועבד לבני אדם. אדם שהוא בן חורין, זה אדם שרואה את העולם הזה כערי. בודק מה עיקר, מה תפל בחיים, אני צריך לעשות טוב לאנשים, לעשות טוב לעצמי, לא מצד שיגידו עליי, אלא מצד שיש מצווה של חסד, של עזרה, של נתינה. הוא חי בצורה כזאת, האדם הזה נעשה משוחרר, נעשה שלום.